המורה הזאת התחסתה לילדה בת 14 בטיקטוק כדי לתפוס ילדים קטנים. אתם לא תאמינו מה היא עשתה. זאת אליסה זינגר, בת 23 מטמפה שבפלורידה. במקצועה, לפי מה שנאמר באינטרנט, היא מורה בחטיבת הביניים, אבל אחרי שעות העבודה, היא הייתה מתחזה לילדה בת 14 בסנאפצ'אט ובטיקטוק שלומדת מהבית. היא הייתה מעלה סרטונים שלה רוקדת, וכך הייתה מושכת קורבנות. היא תפסה יותר מ5 ילדים בגילאי 13-15, ולחלקם אפילו הגיעה הביתה ופגשה את ההורים. היא אפילו גרמה למשפחות שלהם לחשוב שהיא בת 14, אני לא יודע איך היא עשתה את זה. מסתבר שבאיזשהו שלב אחד הקורבנות של הבני ה-13 התחיל לצאת במקביל עם עוד מישהי אחרת בת 14. ואליסה שמעה על זה ואתם לא תאמינו מה היא עשתה. כשאליסה גילתה על זה היא שלחה להם סרטונים שלו ושל אליסה בכל מיני מצבים והפיצה זה בכל רחבי הסנאפצ'אט. אז הוא פשוט הלך והלשין עליה למשטרה. זה קרה ממש חודש שעבר, המשפט שלה עדיין בהליכי, והחלק הכי הזוי בפרשה הזאת זה שאליסה לא מבינה מה היא עשתה לא נכון. היא חושבת שהיא בסדר, אבל מה אתם חושבים? מי הקורבן כאן? לסרטונים המלאים של המשפט של אליסה, לכו לאינסטגרם שלי, קישור הפרופיל, תעקבו, תצטרפו למשפחה, זה השם שלי בכל הפלטפורמות למי שלא מוצא, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.